רצינו לסכם לכם את שנת 2018. מדוע? כי זו הייתה שנה של מהלכים גדולים במשרד העבודה והרווחה. אז מה עשינו? השנה הרחבנו את תוכנית נושמים לרווחה. פרויקט ייחודי להוצאת משפחות ממעגל העוני. העובדים הסוציאליים שלנו מגיעים לביתה של כל משפחה, וביחד בונים תוכנית שתסייע להם להשתלב בשוק התעסוקה. משפחות רבות יוצאות ממעגל העוני לחיים חדשים. כך מטפלים בעוני בין דורי. וגם שינינו את השיטה. במקום חלוקת ארגזי מזון, הענקנו למשפחות כרטיס אשראי בסך 500 שקלים הנטען מדי חודש. כעת הם יכולים לערוך את הקניות בסופר כמו כולם. זו מחשבה מחוץ לארגז. והזעתותים שלנו, מה איתם? הקמנו במימון מלא מאות מעונות יום חדשים ברשויות המקומיות. עשרות אלפי פעוטות מצאו מקום במעונות המסובסדים שהוספנו. העברנו חוק היסטורי. לראשונה, כל מעונות היום והמסגרות לגיל הרך יעמדו בפיקוח מקצועי מטעם המדינה. בכל מעון יותקנו מצלמות אשר יקנו הגנה נוספת לילדינו. והנחים? השנה הגדלנו את קצבאות הנחות בסכום של 4.5 מיליארד שקלים. נמשיך במאמצים להבטיח שנחים יחיו בכבוד. על הרפורמה במערך הפנימיות שמעתם? הוספנו תקציב של 100 מיליון שקלים לשיפור תנאי המגורים והרחבת מערך ההדרכה לילדים ונוער בסיכון. צמצמנו את מספר התלמידים בכיתה, הוספנו מדריכים מקצועיים, שילבנו חוגי העשרה ודאגנו לתזונה בריאה, כי ככה בונים עתיד. וסבא וסבתא? עבורם פתחנו מועדונים לגיל השלישי בכל רחבי הארץ. חוגים, תעסוקה, ארוחה חמה ובחגים אירוח בבתי מלון. הוספנו עובדים סוציאליים מסורים ברשויות המקומיות שיתפלו וידאגו לאוכלוסיית הגיל השלישי. בזכותם אנחנו פה. הובלנו מהלכים גדולים לטובת אלו שידם אינה משגת. השנה הלב היה פתוח לרווחה.